להראות את השכונה, איפה שאני גר, איפה שאני יוצר. תודה. אני הרבה זמן לא יצאתי מהבית, זה הדמות שלי בסרטון הזה. אנחנו הולכים על הכביש. אני פייר? עובד לי. עובד, לא? תראה. גם יש אנרגיה של מכוניות באזור הזה של לוינסקי, שכאילו העולם הוא החנייה שלהם. אז אם להם מותר, אז אנחנו, אני מרגיש... זה אני אוהב, וזה מחרמן אותי באופן לא ברור. מי, אתה מגולת הסקסית? כן. אני רוצה לאכול אותה, אני רוצה לשכב איתה. אני לא יודע מה אני רוצה. אם יש פה גרפיטי, אז באמת יש להם קרופיות. וואי! קרופיות אמנים. זה לא תכונה כל כך מגניבה לילד רע להיות טוב באומנות. כמו הראפרים והחרוזים. וואי, רגע, אני חייב להכניל לך על הקפוצ'ון על הבעצלב. תודה. זה באמת אחד הלוקים שהכי אומרים רשגד. וואי, הגענו פה לעומק של העניינים, ללב הפועם של לוינסקי. אחד האימים, אחי. פה זה בעיה של כיפים ואקסיות, ואני לא רוצה אפילו לתאר לכם מה. תראה כמה סיבי מנורות, יאללה. איזה דבר. מעולה. זה נהדר אם אני רוצה לסגור את זה בכעס וללכת לישון אחרי ריב. מושך את זה. כן. משיכה זוהמת. בסדר. זה יכול להיות נהדר. זה רחוב מנורות? כן, רחוב וולפסון. אני לא ידעתי את זה שזה עובד ככה. כן, יש רחובות, זבולון רחוב העציצים. נו. וולפסון רחוב המנורות. נו. ובטח יש עוד כמה קטגוריות. אפשר לצלם את האווזים? ברור, בשמחה. מה אתה אומר על האווזים? האווזים חיוורים לעומת הנברשת שיש מעליהם. וואו, בקי. מי קונה פה? יפה והחייל. זה רחוב מאוד מאוד מזוהה מנורות. זה קצת כמו ערים בפוקימון, שיש לך כל מקום ואת ההתמחות שלו. תג מנורה. כן. יש פה מכון בסוף הרחוב. זה אמפרם חדש, אני מאוד אוהב לעבוד איתו. זה אמפרם אדיר, הכיף בו, זה שאם הוא לא טוב, יש לך עוד אחד ליד להשלים בו. אני הלכתי לשמה, ובגלל שהמאפי שוקולד לא נראו לי מספיק מלאים בשוקולד, באתי לפה. וואו, איזה טיול עצוב. כן, כן. זה הרחוב הסלף-טייטל של פלורנטין בעצם. פלורנטין. על שמו... על שמו... הבן אדם? כן. והאמת היא שזה די נכון, זאת אומרת, זה אחד הרחובות הכי פלורנטינים שיש. יהיה אכפה לי מלבי? אפשר שלוש מלבי בבקשה? וואו, נעשות. כנראה שלא יהיה מלבי היום. אז הזמנו מלבי, והבן אדם שאל למה אנחנו מצלמים. ואני הגבתי מה זה לא טוב. אתה כאילו הרגשת שתקפו אותך. אני מה זה בלחץ. אני לא יוצא מהבית. אני לא יוצא. למה? אני לא אוהבת בחוץ, והבחוץ גם די מדכא. למה, בחוץ יש מלבי, יש אנשים, תראה מה קורה. בסדר, עכשיו אני רואה שיש זה וזה, וזה יכול להיות גם בסדר וגם נחמד. רגע, אתה אומר שהיום הזה בעצם שינה את דעתך לצאת החוצה, ואתה תתחיל בעצם מהיום לצאת החוצה. אין מה להפוך את זה לאירוע, זה הרבה שלי. אני רוצה סקופ. אני אחרי זה אחזור הביתה, אשחק בסוני ארבעה ימים על מה שעברנו פה. מה הדבר היחיד שהיית עושה בבית? זה להביא בעד. שנייה, אני אעלה למעלה, להביא שנייה בעד ואני בא. אפילו עם זה קצת הפסקתי. באמת? מציתי את זה. אז מה, אתה כאילו מצית, הפסקת להביא בעד או הפסקת להביא בעד בבית? אה, אני יוצא החוצה. תוכי מפה, היונה. יד, עלתה לי מעל הראש. אין סרטון קומי, בלי התקלות עם חיה, ליצוף של כלב. נגיד, תמיד יש את האלה שמראיינות ברחוב, והן מראיינות כלב, ומה לך יש להגיד על המצב? זה היה...